אם נולדת בתאריכים האלו, את נכנסת לטופ 4 של הנשים הכי חכמות. מקום רביעי, נשים שנולדו בתאריכים האלו. הן כמו אלופות שחמט מהלכות. כל צעד מחושב. כל החלטה חדה כטהר. רגשות לא מערפילים להם את השיפוט, והם תמיד 5 צעדים קדימה. מקום שלישי, נשים שנולדו בתאריכים האלו. אסטרטגיות מלידה, כלילות, אינטואיציה ואינטליגנציה. פועל אצלהם ביחד בהרמוניה. הן יוצרות פתרונות שנראים כמו קסם. מקום שני, נולדו בתאריכים האלו. חושבות במהירות הבזק. לא עושות תכנונים לשנים קדימה. ההחלטות שלהם מיידיות, מדויקות ואינסטינקטיביות, והן תמיד מוצאות את הדרך קדימה. מקום ראשון, הג'וקרית האמיתית. נשים שנולדו בתאריכים האלו, הן הופכות את הבלגן לאומנות. הן זוהרות, בלתי צפויות, חופשיות. האינטליגנציה היצירתית שלהם משאירה גם את האנשים הכי חכמים בלי מילים. כל ספרה בתאריך הלידה שלך יכול להראות את החוכמה הייחודית שלך. תגיבו את יום הלידה שלכם ואני אגלה לכם את כל הסודות.